הנה, קחו, לא המצלמה המפגרים, הנה אוכל. הם בוקבים אחריך. הנה, הנה אוכל. שלא ידפוק לי איזה ביס. הנה, ניתן לו אותו. תראי את האוכל. מי זה? הוא קיבל אוכל. תראי חורת, הוא בורח עם האוכל. לא לקפוץ, לא קופץ. תראה, הוא קפץ! אז כן, אז הצבים רעבים. חכי עוד אחד, הם בורחים עכשיו, כאילו אם יש להם אוכל, עכשיו הם לא מביאים אחד לשני. הם בורחים. וואי, תראה. תאכלו, מפגרים. רגע, הם יאכלו. ימא. זה מה שמסריח, האוכל שלהם מסריח, תכלס. למה זה היה טוב? עזוב אותו, נו. הוא שבר, הוא אכל כבר. זה כן, בלה. לא אמרת שהם אוכלים, נו? לא אמרת שזה נמס בזה ומה? אמורים. תביא לו, תביא לו. איך אמורים להאכיל אותם? לא, אמורים לזרוק להם את זה למים. נו, תביא לו עוד אחד. אז כן, הוא מת. תראה. תראה, אין לי כלום. וואי, הצבים גובים ברעב! זוז, זוז. הנה הוא לוקח. הנה, תראה, לא, לא, בוא נעשה לו זה. נעשה לו מה... קרקס? לא, עכשיו. תראה, אבל הוא הולך לו! הוא הולך לו באמצע, זה הבעיה. הנה! הנה! מתהפכים אותו כבר. הוא לא מתהפך. הוא לא, הוא היה צריך לעלות יותר למעלה. עכשיו הוא יעלה עליו. תגיד, זה קרב. זהו. ההוא רצה. ההוא רצה קודם? כן, נו. בוא, בוא, חיים. הרקנו את הבריאות הרק לו. נו, סטלה, מה זהו? נימה. כך? לא, אולי זה נפל לו לשם. זה שם! תעזוב לו את האוכל! בוא! בוא! הנה. תבני אותו לאוכל שכבר יש. הוא לא לוקח. מה, הוא פירק את זה כבר? באמא שלך? אני מורץ, מורץ. הוא ימצא את האוכל, אתה אומר? בוא לפה, בוא. כן. הנה, יבוא. יבוא אליי משהו. לפי הריח, משהו, לא? זהו, הם מפגרים. מה הוא רוצה עכשיו? הוא משתגע, תראי, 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 הוא משתגע. אתה רוצה להגיד לי אם יאכלו עוד? לא יודע, בואי ננסה. ואז הם יתפוצצו. בסדר. איך הוא רץ לאוכל? הנה האוכל, מפגר. אבל תראה, הוא לא... כן. כן, הם לא מריחים, הם לא רואים את זה. תראה את זה. אה, לא, לקחת. כן, זה היה רטוב כבר. אופ, אופ, אופ. עכשיו דופר לך כזה. עוד? אה? תבין, זה. יואו, כן. אתה רק עכשיו, תראה, הוא עוד עם אוכל בפה. איזה חזיר. תראה. איזה מגניב זה, זה פשוט מגניב. זה הזוי אבל שהם אוכלים ככה הרבה. לא, זהו, מספיק. לא, רגע, סליחה, כל אחד קיבל 3. בטוח? כל אחד קיבל... לאן אתה בורח? הוא עוד קיבל 3, זה צריך לקבל עכשיו. בוא. מה, מתכנן לקפוץ כאילו? מה זה? כן. אז זה מה שאנחנו עושים בפנטזי פארטי. מגדלים צבי הנינג'ה. תראה. זה ממש חיות. מספיק, עכשיו יהיה ערימות של חרא ובערב אני צריך לשטוף אותם. Feed only as much food as the toddler will completely consume without within 2 minutes. תמשיכי. סתם, לא. לא, זהו, 2 דקות עברו. עברו 5. ما
מגניב, לא יודעת, מספיק, מה את עושה? תראה, הוא שם, הנה, זהו, הוא כבר לא יכול לאכול. זהו, זה כנראה אפשר כל הזמן הם יכולים לאכול. צריך בשתי דקות, זה... תראה, הוא מנסה לשבור את זה. או לסובב את זה, שזה ייכנס לו יותר ישר. כן, נכנס. מה? אולי מספיק. בואי נביא להם אוכל אחר. איזה חבוי. את ממש נהנת מזה, אה? אז תרגיל לי אותם. אתה חייב לי דקדקייה. בוא. הוא בלע כבר? אבל הנה, את רואה, הם נהיו הרבה יותר רגועים עכשיו. תחזרו למקום, ליד הוויברטורים. צריך לשים להם משהו. רציתי לשים את הבנק. מתאים עם הצבעים. צריך זכוכית, זכוכית זה טוב. צריך משהו. תראי, הוא ממשיך. אותי. אתה עוד רעב? הם עושים גם קקה וכאלה? תראה את ההוא שם עוד מנסה, הוא לא מצליח, זהו, לא... כן, הוא מת. זהו, הוא לא, הוא מנסה לסובב שם, מה הוא מנסה? לפעמים מתנפלים על האבן, יאללה. נתקע לו בשיל. לא, הוא לא מצליח לתפוס את זה, זה כבר נהיה כזה מושי, ותראה. לא, הוא כבר שבע, נו, עכשיו זה חתיכות חתיכות הוא לוקח. הנה. אז כן. זהו? נרגעתם? זהו. שלום. טוב, אני צריכה להדפיס... כן, להדפיס את האינבויס של הגעה בניו, שיש שבוע הבא.